אומרים חכמנו זיכרונם לברכה שבזמן המלך אחאב היה הרבה עבודה זרה בעם ישראל, ואף על פי כן כל תקופתו של אחאב לא יכלו לנצח את עם ישראל. שואלים חז"ל, על מה ולמה? למה בעצם, מה הייתה השמירה, מה הייתה הזכות לשמירה הזאת שלא יכלו לנצח את עם ישראל? אומרים חז"ל בגמרא דבר נורא מאוד. עם ישראל בזמן אחאב הקפידו מאוד לא לדבר לשון הרע. לא דיברו לשון הרע אחד על שני, המשיכו עליהם את השמירה הזאת. לצערנו הרב אנחנו רואים שאחד הניסיונות הגדולים ביותר של הדור שלנו זה הרבה מרגישים שיש להם מצווה לדבר לשון הרע. זה כמעט כל האנשים מאמינים שהגן עדן שלהם תלוי בכמה שהם מדברו לשון הרע. כמובן שאמרנו את זה בהומור, ואנחנו צריכים לדעת, ככל שאדם זוכה יותר לשמור על הדיבור, לא לדבר דברים לא טובים על מי שלא צריך. לפעמים יש הכרח, וההכרח לא יגונה. אבל ברוב המקרים, ב-99% מהמקרים, הלשון הרע זה לא הכרח, זה פשוט יצרה מאוד מאוד גדול שנמצא בתוכנו. צריך לדעת, אדם שמתחזק בשמירת הלשון, בשמירת הדיבור, לא לדבר לשון הרע, לא לדבר בגנות של אף יהודי, לא לדבר בבית כנסת, על ידי זה ממשיך על עצמו שמירה עליונה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.